אז זה אולי בכביש שאנחנו לא עוזרים, אבל הרבה מאוד ישראלים טובים עוזרים בכל רחבי העולם לכל מיני אנשים נצרכים, בין אם הם פליטים, בין אם הם מסכנים. ואנחנו מבקשים לשוחח עם מאיה צוקרמן, ערב טוב לך. ערב טוב. את חזרת זה אתה מגבול סוריה, נכון? נכון. ואת חברה בארגון שנקרא Israel Flying Aid, what's that? Israeli Flying Aid. אנחנו ארגון שמתמחה במתן סיוע מציל חיים באזורים מוכי אסון. כאשר הדגש שלנו מ-2005 שהארגון הוקם, זה מדינות שאין לישראל בהכרח יחסים דיפלומטיים עמם, ובנוסף מדינות שבהן נאסר הכנסת סיוע. איפה כבר תפקדתם למשל? פקיסטן, סודן, עיראק, אינדונזיה. והמשטרים שם נתנו לכם להיכנס או שלא ידעו שאתם ישראלים? לא שאלנו. נכנסתם לאזורים שהיו בשליטה של מערבים. כן, המוטו של הארגון שלנו זה אף אחד לא שואל אם אפשר להרוג, אנחנו לא שואלים אם אפשר להציל חיים. לפני שנדבר על מה שקורה אצלנו על יד הבית, בפתח המדינה, אני אשאל אותך מי מממן את זה? אז מגוון תורמים, גם מחול, גם מישראל. לפני שנה גם העלינו קמפיין מימון המונים גדול, שבו פעם ראשונה עשרות אלפי אזרחי ישראל פתחו את הלב ותרמו לנו תוך 3 שבועות 2 מיליון שקלים. אבל בעיקר תורמים פרטיים. ומה עשיתם לאחרונה? את היית ברמת הגולן? כן. מתי? ביום חמישי. אז את מעודכנת, את תחשבית. אז מה אתם עושים שם עכשיו? אנחנו למעשה, חשוב לציין שאנחנו כבר 7.5 שנים פועלים בנושא הסורי ולטובת סורים, דרך 3 גבולות שונים. מהקמת שכנות טובה אנחנו בשיתוף פעולה הדוק איתם. מאוד גאים ושמחים על השיתוף פעולה הזה. אנחנו מעבירים ציוד רפואי, תרופות, מזון, מזון תינוקות. שאתם מקבלים מצהל או מהמדינה? לא מצהל ולא מהמדינה. אנחנו מגייסים כסף, רוכשים רכש מסיבי מכל העולם, גם מארצות הברית, גם בארץ, ואת הציוד הזה בעצם צהל מעביר דרך העולם. אז נניח בשנים האחרונות, תכף נדבר על הימים האחרונים, בשנים האחרונות העברתם את זה באיזה עומק? עד איזה עומק הגעתם? לאן הגעתם? בעצם הלכתם הגעתם למי שקוראים המורדים, כאילו. אלה שעכשיו מותקפים על ידי אסד והרוסים. אנחנו קוראים להם האופוזיציה. האופוזיציה. שמותקפת עכשיו, אנשי המותקפים עכשיו על ידי רוסיה ואסד. נכון. מה שקורה בעצם זה שלפי פרק 7 של מועצת הביטחון של האום, כל סיוע מטעם האום מועבר לידי הריבון. במקרה המדובר הזה, הריבון זה אסד. אנחנו למעשה מגיעים לילדים ולנשים של הקורים הסורים, שלא עשו שום דבר נכון חוץ מזה שהם נולדו אולי לצד הלא נכון. יש לכם איזה הוקרה? יש לכם מכתבי תודה? יש לכם... בוודאי. למי למשל? קלינטון, בוז'י הרצוג, הדלאי למה. אבל מה עם הנהנים הישירים? זאת אומרת, אנשים שנמצאים בשטח הסורים, האופוזיציה, כמו שאת קוראת. התמונה שעכשיו אתם רואים, כן. זה ציור שקיבלנו מילדה של אחד האנשים שאנחנו פועלים מולם בסוריה. ציירה לנו מגן דוד, כפי שאתם רואים. אנחנו מקבלים תגובות נורא נורא מרגשות מהשטח, בקריאה שקוראים לנו אחות וחבר. מה עשיתם בימים האחרונים כשהם התקרבו אל הגבול? בימים האחרונים... ישראל היא בדילמה, מצד אחד היא רוצה נכון. לעזור להם, מצד שני היא לא מסכימה שהם יחצו לתוך ישראל. נכון. בעצם מה שקרה בימים האחרונים זה כתוצאה מנהירה מהלחימה מדרה לכיוון הגבול. עשינו מבצע בזק של הספקת מאות אוהלים. רק אתמול 5 ילדים בגילאים 0.5 עד 6 מתו כתוצאה מהקיצת הקרב צהוב. הסיבה היא כי אין להם איפה לישון, וכשאין מענה טיפולי הדברים האלה מובילים למוות. העברנו אוהלים, נעליים, ציוד רפואי, תרופות. כל זה מה שראיתם בתקשורת בסוף השבוע. צהל מרגיש שאתם מפריעים לו, מסתובבים לו בין הרגליים, או זה לכם? ממש לא. ממש לא. יש לנו שיתוף פעולה מדהים, ואנחנו מוכירים תודה. ומי זאת מאיה צוקרמן שפתאום השקיעה את השנים האלה בחייה, בסיוע לכל מיני נצרכים בעולם, בין השאר בגבול הסורי? בן אדם ש... שמאמין בחמלה.
ומאמין בזה שצריך לתת סיוע איפה שאפשר. אבל איך זה בא לך? איפה נדלק ה... אני חושבת ששילוב של כמה דברים, גם למדתי בילדותי בבית ספר של האום, הייתה לי אז חברה הכי טובה מלבנון, מרוסיה, והייתה בי איזושהי נאיביות לגבי... נשאר לך? מה? הנאיביות? ברור, אחרת לא הייתי עושה את מה שאני עושה. אז תמשיכי, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה. מי שצופה בתוכניות האלה יודע ש...